בונג'ורנו, מירוני, סנטה, טרזה. סרדיניה. סרדיניה. היום ה-33 לרכיבה, ואנחנו יוצאים מפה מהדירה, מהבית, בכפר, לכיוון הצפון-מערב. צפון-מערבי, הלשון הצפונית-מערבית של סרדיניה, עד לססרי. זהו, נחגור את החופים, תצפיות, עיר עתיקה מאוד, ססרי, ויש לנו עוד איזשהו עיר, שאני לא זוכר כרגע את השם שלה, מאוד יפה, צילומים וסרטונים בהמשך. צ'או! זהו, נראה לי זה הסוף. הגענו לסוף של הסיפור. סוף של הסוף.